יש שני סוגים של בעלי עסקים בשיווק, ואם אתה מהסוג הראשון זה הולך ממש לעצבן אותך. הסוג הראשון קם בבוקר וחושב על איזה רעיונות לעשות לתוכן, מה לצלם, איך לצלם, איפה לצלם, סטוריס, רילס, עריכות, כתיבה, מצלמה, תאורה, מלא בלגן בקיצור. מלא בלגן, מלא זמן, מלא אנרגיה, מלא כסף. ואז עובר חודש, ועוברים 3, והלקוחות הם לא מספיקים בשביל להחזיר אפילו את ההשקעה של הזמן. הסוג השני מבין אמת פשוטה. לקוחות לא מגיעים מתוכן, הם מגיעים מהאסטרטגיה. האסטרטגיה ישירה של ממומן עם מסר ברור אחד, משפך שיווקי והרבה שיחות מחירה. אז במקום להתעסק בבלגן, הוא מתעסק בלקוחות. במקום לבזבז את הזמן, הוא מתארגן את הזמן לכסף. אז השאלה היא, זה לא איזה יוצר אתה. השאלה היא, איזה סוג של בעל עסק אתה.